שמולית יקר, יום הולדת טוב, יום הולדת שמח לך ולמשפחתך וחבריך. אנחנו כולנו כל כך אוהבים אותך, אתה נהדר בכל האיכויות שאפשר. שמוליק יקר, יפה אתה ונעים, חבר טוב אתה לי ולכולם. אנחנו מאחלים לך 120, אנחנו רוצים שתישאר איתנו עד סוף חיינו. אתה כותוב, עוזר לנו בכל, אתה נדע, מקשיב ומקיב לכולנו. יום הולדת שמח ושנה טובה לך, שמוליק יקר, אהוב על כולם. איזה כיף לנו שאנו בחברתך.